שלום, שואלים אותי מה שלומך? אני אומר, השתבח שמו, זהב. כולי מה זהב עם הממשלה הזאת, תגיד לי. מה זהב עם אחמד טיבי? אני אומר להם, חבר'ה, תסתכלו קצת מלמעלה, מגבוה, לא מעוף הציפור, אבל הרבה יותר גבוה. אנחנו כל יום אומרים בתפילה את הדיבור שמדברים עם המלאכים, כאילו רוצים שאנחנו נסתכל מהגובה שלהם. אז אם מסתכלים מהגובה שלהם, מה רואים? אני אגיד לכם. קורה פה דבר פלא, אבל תרשו לי לפני שאני אגיד לכם את הדבר פלא, להתחיל איזה 100 שנה אחורה, ושלב שלב, בסדר? אז לפני 100 שנה הייתה מלחמת העולם הראשונה. במלחמת העולם הראשונה, הקדוש ברוך הוא סילק פה מארץ ישראל את הטורקים שהיו עוינים לעם ישראל בכל דרך שהיא. הביאו לפה ערבים שהתיישבו פה במקומנו. הארץ הייתה בתקופתם שממה, קדחת, מלאריה, ביצות. לא נתנו ליהודים לעלות לארץ, לא נתנו ליהודים לקנות אדמה בארץ. היו צריכים כל מיני תחכומים כדי לזכות להתיישב פה. אבל לא רק פה היה שלטון מסועה ומושחת. בכל אירופה היו מלכי רשע, שונאי ישראל. ברוסיה היה צר. צר כשמו כן הוא, איש צר ואויב, שגזלו ילדים מבית הוריהם, שאמרו יהודים רק פה ישבו, פה לא ישבו. הכל נפסק. כל המלכות רשע האלה קרסו. כולם, במלחמת העולם הראשונה. זה היה קשה, אבל העולם השתחרר מהצער, לא שבאו שם למדבר צדיקים, הגיעו הקומוניסטים, אבל הם פי אלף יותר טובים ממנו. ובאירופה, כמה ממשלות הרבה יותר מכבדות, מאפשרות, ובארץ ישראל באו הבריטים. אנחנו יודעים שהבריטים זה לא מסעת נפש, אבל הם הצהירו והעבירו באום של אז, חבר הלאומים, ארץ ישראל תהיה לעם ישראל. קליפה אחת ממלכות הרשע העולמית קרסה. עברו 30 שנה, מלחמת העולם השנייה, קמה החיה הנאצית עם כל הרשע שלה. נגמרה המלחמה, קליפה הזאת התרסקה. היום בושה בעולם להגיד שאתה נאצי. בושה. בושה, עוד קליפת רשע בעולם קרסה. ולפני 30 שנה, רוסיה וכל אגפיה, כל מלכות הרשע הקומוניסטית שהייתה עוינת ליהדות, ליהודים, לעם ישראל, לארץ ישראל, חימשה את אויבינו בנשק. ביום בהיר, היא עם כל המדינות הגרורות שלה, הונגריה, צ'כיה, יוגוסלביה, גרמניה המזרחית, עוד קליפה במלכות הרשע קרסה. זה לא הפתעה לכולנו. כולנו מכירים את זה מהתפילה, מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעם במהרה בימינו. והנה, תראו, במאה השנים האחרונות, שלוש גלים של החרטת מלכויות הרשעה. אנחנו אומרים את זה בתפילה בראש השנה, מתפללים ואומרים שהקדוש ברוך הוא כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. והנה, עכשיו אנחנו, עכשיו כאן, פה בארץ ישראל, אנחנו רואים איך כל מלכויות הרשע של הערבים שוקעות אחת-אחת. לבנון? היום בלבנון מחיר דולר זה 25 אלף לירות לבנוניות. במילים אחרות, הכלכלה שם קרסה לגמרי. אין שם חשמל, אין שם מים, אין שם דלק, אין שם חלם, אין שם לחם. האויבת הגדולה הזאת שקעה, שוקעת, מיום אל יום, מדחי אל דחי. לידה סוריה, אויבת מספר אחד הייתה פעם, שוקעת כבר 10 שנים. איראן, האויבת השלישית שלנו. אנשים שם אין להם מים לשתות. צנטרפוגות הם רוצים לעשות. מים לשתות אין להם, אלה שמי שילחצו יפעילו את הצנטרפוגות האלה. עיראק, אז זוכרים איזה אויבת הייתה? כמה טילים ירתה עלינו? איפה היא?
אפשר לדבר על לוב, על אלג'יר, שהיו לנו אויבות, שומעות בנפש, הם שופכים דם אחד לשני, תימן. ממרוקו ועד איראן, כל העולם הערבי כבר 10 שנים בתוך קריסה. ואלה היו האויבים הכי גדולים שלנו שרצו לזרוק אותנו לים, להחרים אותנו. והקדוש ברוך הוא משלם להם. אנחנו בגל רביעי של מלכות הרשעה, מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעם. ודעו לכם, אם היינו צריכים אנחנו לעשות את זה במו ידינו, היה מאוד מסובך. מה עשה לנו? הקדוש ברוך הוא חסדים, חסדים. ואנחנו בתוך החסדים, אנחנו בתוך ים סוף שנקרא. וכל אחד רק רואה את הגב של השני. אז אחי, במקום להסתכל על הגב של החבר שלך, ולהרגיש פה שאתה צפוף, ומים עיניים חומה, מימיניים ושמאלם, חכמים אמרו, לא חומה, חמה, כועסים, עצבנים, מה אתה כועס עצבני? תשיר! תשיר שירת הים, תסתכל, תראה, תרחיב מבט, תבין מה קורה בעולם. אז נבלו אלופי אדום אלי מואב וחזי מורד, כל הרשעה עכשיו רועדת. כל הרשעה העולמית בקריסה, וזה גל רביעי של קריסת מלכויות הרשע שקורה כעת בעולם, ואנחנו בתוכו. אנחנו בתוכו. ואז תגידו לי, מה זה המסכה עכשיו? מי זה מעניין? זה מעניין. אבל כשאדם מסתכל על תמונה כללית, מהגובה הנכון, הוא רואה מה קורה בעולם, הוא מתמלא שיר ועלה לקדוש ברוך הוא, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. אש לפניו תלך, ותלהט סביב צריו, עירו ברכיו תבל, ראתה ותח אל הארץ. כן, האש של הקדוש ברוך הוא הולכת לפניו, ושורפת את כל מלכויות הרשעה. כמו שאנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא לא עוצר באמצע. כבר לימד אותנו הנביא ישעיהו בכמה מקומות, שבתהליך הגאולה, כמו תמיד, אלוקים לא יעף ולא ייגע. אין חקר תבונתו. הנותן לעף כוח ולאין עונים עוצמה ירבה, אלוקים לא מתעף באמצע הדרך. כמו שהוא החליט את 4 מלכויות הרשעה שמנינו עד עכשיו, הוא ימשיך. כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. יהיה רצון שנזכה לראות עין בעין איך הרשעה כולה כעשן תכלה. כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, אמן ואמן. Момент мудрости с Колей Альтора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.